Jaffa was once known as the Bride of the Sea and was one of the major port cities in the Middle East until the War of 1948. יפו מתה, יפו היא לא עיר ערבית, יפו עיר יהודית למולטי מיליארדרים. هذا دار بزنس، هذا بنيان بيعملوا عليه 32-35 مليون شيكل. That's not sudden. The city and the government has a responsibility in that. فتحونا عشان تقدر عيشها الدور هنا. هنا أحلى دور هنا. ولا إيش بفكر رح يخلونا بالدار هذه أكيد رح ياخذوا لنا إياها. היה מאוד טבעי שהיינו הולכים ברחובות והיינו רואים הרבה נרקומנים. פתאום הגינה נקייה, ואם אתה לא טיפש האסימון נופל לך. אתה מבין שהייתה שם אוכלוסייה שאף אחד לא רצה שיהיה לה את הדברים האלה. תכננים כך שהאוכלוסייה שתגיע לשם היא אוכלוסייה חזקה. הזדמנות של השקעה כלכלית, והוא ראה כאילו הערך של הדירות יעלו פה בסופו של דבר. המדינה זה מה שהיא רוצה. מדינה שתשבי בבית ללא פת אוכל. ולא עזב את הבית. אני אשאר כאן. פתאום הכל לבן, אף אחד לא מבין איך זה קרה.